אוקיי, okay, שבוע טוב. אנחנו רוצים שהתוכנית הזאת, הליווי הזה, העזרה ההדדית שלנו אחד לשני, יהיה משהו פרוגרסיבי ומשהו אדטיבי. מילים גדולות, מה זה אומר? פרוגרסיבי אומר שאנחנו כל הזמן נמצאים באיזושהי מגמת התקדמות. זה אומר, אני היום שקלתי את עצמי, אני יודע איפה אני מתחיל. הפרוגרסיביות הזאת, ההתקדמות, אני יכול למדוד אותה לאורך זמן. זה שאני יכול לראות אותה לאורך זמן, זה לא כדי שהיא תיתן לי מוטיבציה וכל מיני דברים כאלה אחרים, זה לא מעניין, אנחנו ממושמעים. זה ייתן לי להבין איפה התחלתי, איפה הנקודות סטופ שלי בדרך, איפה הקשיים שפוגשים אותי, ואיפה נקודת הסיום כשנגיע אליה. זה הפרוגרסיבי. מה זה אומר הדטיבי? הדטיבי אומר, אני כל שבוע בעצם לא שוכח את מה שעשינו בשבוע שעבר, אני כל הזמן לוקח את מה שעשיתי, ואני מוסיף. משהו אחד קטן וחדש, יכול להיות שזה יהיו אפילו שני דברים קטנים וחדשים, כמו מה שאני רוצה שנתחיל כבר השבוע. אז השבוע אנחנו מתחילים מאוחר, אנחנו כבר מתחילים בצהרי יום ראשון. אני, ככל שנתקדם, אנחנו נקבע לעצמנו את הלו"ז, אנחנו נדבר בקבוצה, כי היא פתוחה לצ'אט, ואנחנו נבין מתי אנחנו רוצים לעשות את הדברים האלה. מתי אתם רוצים שאני אפרסם את האדטיביות של השבוע הבא? ומתי אנחנו רוצים להיכנס כל פעם מדבר אחד לדבר שני, אם לעשות את זה ביום חמישי כדי שנספיק לקנות דברים ולהתארגן, או שנעשה את זה במוצ"ש כדי שנדע למה אנחנו נכנסים בשבוע הבא, אנחנו נדבר על זה ונחליט יחד. שני הדברים הקטנים לשבוע. הדבר הראשון, אני רוצה accountability. accountability לא מתרגם כל כך טוב בעברית, זה האחריות האישית, האחריות התזונתית. מה האחריות הזאת כוללת? השבוע היא כוללת משהו מאוד מאוד פשוט. אני רוצה לכתוב את כל מה שאני אוכל ולכתוב את כל מה שאני שותה. אז למי שיש אייפון יש אפליקציית נוטס, זה עובד מדהים, זה נהדר. למי שיש אנדרואיד, אני יודע שיש עכשיו מבצעים על אייפון 12 ואייפון 13, זה הזמן שלכם ללכת לקנות, ובלי צחוק, אפליקציית נוטס, אייפון או אנדרואיד, או למי שרוצה להיות אודסקול טיפה יותר ולכתוב את זה בפנקס כזה. אני פעם הייתי עושה בפנקס, אבל אני חושב שזה עובד פחות טוב כי אנחנו לא רושמים ישר. בפלאפון אני ממש מסתכל על מה הכנתי, אני רושם, ארבע ביצים, שתי פרוסות לחם, סלט, שתי קפות קוטג', ווטאבר. אני לא מעניין אותי בכלל הכמויות. אתם אוכלים כמו שאתם אוכלים בדרך כלל, אבל ה-accountability זה שאני כותב הכל. כמה שתיתי, כמה אכלתי, וצירפתי פה דוגמה לאיך אני כתבתי את מה שעשינו היום. זה הדבר הראשון, ה-accountability. אני רושם כל מה שאני אוכל, כל מה שאני שותה, ו... אני רושם גם מים. והדבר השני שאני רוצה זה לשתות מים והרבה. רובנו הכוונה היא הרבה ביחס למה שאנחנו רגילים. נשים, סביב השניים וחצי ליטר ליום. גברים, זה כבר שלושה וחצי פלוס ליטר ליום. אני יודע, זה נשמע המון, גם אני חוטא בזה כל הזמן. קיבלתי מתנה, ג'אג כזה, הוא כמעט שני ליטר. היום כבר שתיתי קרוב לליטר וחצי. ואני מצלם את הסרטון הזה ב 12 וחצי. זה אומר שיש לי עוד השלמה משמעותית לעשות. אני לא מדבר על כל הקומבינות האלה, לשתות לפני האוכל, לשתות אחרי האוכל, מלא את הקיבה, לא קשור בכלל. אני מדבר על לשתות מים לאורך היום. תעשו את זה עם בקבוק, תעשו את זה עם כוסות, מה שאתם רוצים, אבל אני רוצה משהו שהוא מדיד. אז חברים, השבוע, אקאונטביליטי, אני רושם כל מה שאני אוכל ושותה, גם אם זה משהו שהוא ג'אנק, גם אם זה משהו שהוא לא טוב. גם אם זה פסטה, גם אם זה אורז, גם אם זה עוף, גם אם זה שוקולד, הכל נרשם. ואני שותה הרבה יותר מים. שניים וחצי פלוס ליטר לנשים, שלוש וחצי ליטר פלוס לגברים, בלי קשר אם זה באימון או עם אימון, וזהו חברים, אחלה שבוע, ואנחנו נתראה בהמשך.